אומר בשם אבא, שיהיה בריא, הקדוש ברוך הוא שלח לו רפואה שלמה. היה לו, כמו שאומרים, נס. חודש שלם, אם אתם מכירים אותו יותר טוב מכולם, כן? היה חלש בחודש האחרון. וברוך השם, עלו על זה אתמול. היה צריך לעשות איזה טיפול, טיפול קטן, שעשה את זה היום בבית החולים. וברוך השם, עבר בהצלחה. מקווה בעזרת השם שיהיה כאן ביום חמישי. וימשיך להפיץ את התורה ואת כל העניינים. תודה רבה לכם שאתם מתפללים ודואגים. כן, אנחנו נראה כמה דברים שקשורים לחודש הזה, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אנחנו נמצאים כבר עוד פחות מחודש, אנחנו כבר אחרי יום כיפור. כבר עברו לנו, נשאר לנו 28 יום ליום הכיפורים. כל העניין של חודש אלול זה 40 יום. משה רבנו עליו השלום עלה להר, היה בהר 40 יום ו-40 לילה, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך, סלחתי כדבריך, נאמר בשעת הנעילה של יום הכיפורים. ומאז לדורות נקבע לנו את היום הזה, יום מחילה וסליחה וכפרה. אבל צריך שאנחנו גם כמו ש... אי אפשר שיש סליחה בלי שיהיה התערותא דלתתא, שאנשים עצמם יחזרו בתשובה. כי הרי כתוב שם, המדרש אומר, שמשה רבנו עלה להר ב-40 יום מחודש אלול, העבירו כל שופר במחנה, כדי שיותר לא יטעו אחרי עבודה זרה. משמע שם במדרש שכל יום היו תוקעים בשופר. לכן, אחינו אשכנזים נוהגים, כל יום אחרי התפילה, בחודש אלול, תוקעים בשופר. להזכיר, השופר אין לו קול, אין לו איזה דיבור. להזכיר שאנחנו בתקיעה בפשטות, אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, ולא לטעות אחרי שום דבר אחר, שום רוח בעולם, שום דבר בעולם לא יזיז אותנו, ולא יבלבל אותנו. אז לכן, תקעו בשופר. לכן אומר הטור, שאשרי מי שחוזר בתשובה בחודש אלול. חודש אלול. אם אתה חוזר בתשובה, אז יותר קל לך בחשבון לקבל סליחה ביום הכיפורים. כי הרי הקדוש ברוך הוא שוקל ומודד הכל. גם סתם, חודש אלול זה חודש. זה 8% מהשנה. זה הרבה. ואם אדם משתפר בימים האלה, סימן שהוא חזר בתשובה על כל השנה. וגם, אמר שם הטור, שמי שחוזר בתשובה בערב ראש השנה, עד ראש השנה שקדוש ברוך הוא מופיע, הוא זוכה שנמחלים לו שליש מעוונותיו. 33% אתה אחרי. ומשל למה הדבר דומה, אומר הטור, המלך גדול שבא לקחת מס מהעיר. כשהוא הגיע, אז קידמו ויצאו כמה אנשים חשובים, האנשים העשירים הגדולים של העיר, שיש להם קצת, צריך לקחת מהם הרבה מס, כי הם עשירים. אז הם יצאו חצי הדרך. וחיכו למלך באיזה פרשת דרכים, שהוא ראה אותם, אמרו לו שלום עליכם, כיבדו אותו, דיברו איתו, שאמר כאלה אנשים טובים יש, דיבר איתם, אמר להם אני מוכל כבר שליש מה... שליש הורדתי. הגיע עד לפני העיר, יצאו עוד נכבדים בכניסה לעיר, דיברו איתו, כיבדו אותו, עשו כל מה שצריך, מחל להם עוד שליש. נכנס לתוך העיר, שעה שם מספר ימים ובדק את החשבונות ובאו כל העם והתחילו לבכות, להראות לו כמה כלכלה גרועה, כמה אנשים נמצאים בחל"ת, כמה אנשים זה, לא קיבלו אפילו חל"ת, הבטיחו להם. אמר ככה, אני מוכל על הכל. לא רק מחל, עוד הביא להם מתנות, הביא להם תקציבים. אז אומר אותו דבר הקדוש ברוך הוא. הוא מגיע לעיר, אז צריך לדעת מי שקדם ראשון, מי קדימני והשלם. מי שבא בהתחלה, מקבל את ה... כמו שאומרים, את הפס הראשון. ולכן גם מי שמגיע לבית הכנסת הוא מהעשרה הראשונים, אז הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. הקדוש ברוך הוא יותר קרוב השם לכל קוראיו מהקרואים הראשונים, מי שנמצא ראשון בבית הכנסת. יש עשרה ראשונים, מי שיהיה בעשרה ראשונים, בפרט בחודש אלול, בפרט בסליחות, שזה הכי קשה, סליחות של הבוקר, מי שהגיע מעשרה ראשונים, כתוב שהקדוש ברוך הוא מגיע והוא לא רואה שיש עשרה, אז הוא כועס. מיד כועס, כך אומרת הגמרא. מה זה מיד כועס? הפסוק אומר, מדוע באתי ואין איש? קראתי ואין עונה. מה זה אין איש? איש זה העשירי. העשירי נקרא איש.
הקדוש ברוך הוא גם נקרא איש. אז הקדוש ברוך הוא משלים על העשירי. אז באתי, אני לא יכול לבוא, אין איש. קראתי ואין עונה. אבל אם יש שם עשרה, מעשרה ראשונים, הוא מגיע בזמן שקבעו לסליחות. דעו לכם, קבעו זמן, הראשון שרואה את הפתק שמגיע הראשון, זה הקדוש ברוך הוא. אמרו, יש סליחות בשעה, לא יודע מה, ארבע. אז כבר בארבע הקדוש ברוך הוא נמצא. אז מי שהוא פוגש ראשון, זה טוב. הוא מתחיל לדבר איתו. הוא שמח לקראתו. זאת אומרת, זה כמו שקבענו. עכשיו בא מישהו, קובע פגישה עם כמה אנשים. אנשים לא באו. השניים שהגיעו ראשונים, הוא בא לתת להם משהו, לתת מתנות. אז לפעמים השניים שהגיעו ראשונים, הם יקבלו את הכל. למה? כי אותם הוא פגש, אותם הוא פגש, איתם הוא דיבר, להם הוא שמע, להם הוא ענה. אז לכן צריך להיות מעשרה ראשונים. ברוך אתה, אדוני, לא אני אומר לך העולם, שהכל נהיה בדורו. רב, הראשון והעשירי, יש להם אותו שכר? הראשון והעשירי? לכאורה לא, הראשון יש לו שכר יותר מהעשירי. היה בירושלים, רבי צדקה חוצן, עליו השלום, בתי כנסת 12 צדקה. הוא היה מגיע הראשון. תמיד היה הראשון. ספר לי איזה זקן אחד, הרבה שנים, שיום אחד הוא החליט שהוא יקדים אותו. למה? ירד שלג בירושלים. הוא אמר, הרב צדקה הוא זקן, קשה לו ללכת. קשה לו. והוא הולך, הוא מגיע ראשון. הפעם ודאי עם השלג יהיה לו יותר קשה, ואני שני תמיד מגיע, היום אני אקדים אותו. ככה הוא חושב לעצמו. הוא הגיע לפני רחוב חגי, בפנייה, רחוב יחזקאל, החליק וקיבל נקע ברגל. בינתיים הוא רואה את הרב צדקה עובר אותו. הרב צדקה לא שם לב. הוא עובר אותו והולך. אמר, אני חשבתי רק במחשבה להקדים את הצדיק הזה, הנה, אני עם נקע והוא פתח את בית הכנסת. לא, לא, גם היהודי חשוב מאוד, חם ארז, עליו השלום. אז תבין מה זה? היו מקדים, אז הראשון מקבל יותר מכולם. יש שעה, זה... טוב, עכשיו הקדוש ברוך הוא מגיע לבית הכנסת. את מי הוא רוצה לראות? דבר ראשון צריך לשלוח שליח ציבור. כמובן שמעתם פה בטח הרבה שיעורים על השליח ציבור. שליח ציבור צריך להיות איש, ירא שמיים, שמרוצה לעם. וכתוב, גמרא אומרת, את מי מורידים לפני התיבה? מי שיש לו בנים, הוא בתור ריקם מן העבירות, ולא יצא עליו שם רע בילדותו, כל שכן לא בזקנותו. לא כמו שמביאים לנו כל מיני חזנים. לא חזנים, הם לא חזנים, זמרים קוראים להם. כל אחד, הוא חזר בתשובה קצת, הוא החליט יום אחד לא להופיע בשבת, כל הכבוד לו. חילוני, תינוק שנשבע, החליט שהוא לא מופיע בשבת, כבר נהיה קדוש. וכולם רצים אחריו, הוא צועק שמה ישראל, וואו, מה הוא אמר? הוא עדיין מחלל שבת, עדיין הנשם מרחם. יש אחד, השירים שלו, כל מצד התואבה, פותח את השירים שלו. יש לו המנון, שזה השיר, שם ישמור. והוא גם סורתי, מתקרב, עושה סליחות. אנשים רצים לסליחות שלו, מה סליחות? זה יכול להגיד סליחות זה? זה כל הסליחות שלו, השם ישמור לאיפה הולך. אנשים לא שמים לב, לא יודעים. חושבים שזה בגלל שהוא... שזה, אז יאללה, עושים ויעבור. זה לא עובד ככה. מי הקדוש ברוך הוא שומע? שבתור הקם לא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו. זה בזקנותו לא יצא עליו שם רע, והוא מוציא לכולם. הוא מארגן חפלות, מארגן אירועים מעורבים, מותר לשמוע אותו. אז מה אם הוא עושה סליחות? עושה סליחות, יעשה. שיגיד עם הקהל, יעלה, נעשה לו מקום אחרי עזרת נשים. אבל הוא... סליחות זה לבוא לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. מה ההבדל בין סליחה למחילה? סליחה, מחילה זה אדם עשה בטעות. בוא נראה, עם הרבה מחילה לחטאים, עושה סליחה, הפושעים. מחילה זה אותו אחד שעשה חטא. חטא זה בלי כוונה. אני אגיד, אדם רץ פה ובלי כוונה הזיז למישהו, הפיל לו את השקית. מה אומר לו? מחילה, נכון? אומרים מחילה. אם דרך לו על הרגל, להפק כבר, אז יחבת לו, אתה אומר סליחה. גם אדם פגע באשתו. רב איתה, לא יודע מה, השאיר אותה בלי כסף, ברח לה מהבית. אחרי זה הוא בא להתפייס איתה, אומר לה סליחה. כן, אומרים סליחה, מבקשים סליחה. כי הוא יודע שהוא לא בסדר, אז הוא אומר סליחה. אבל אחד שהוא חוטא, ועדיין הוא מחזיק בחטאים, אתה שולח אותו שהוא יגיד סליחה, על מה סליחה? עדיין הוא
זה לא, זה צריך להיות מישהו נקי. כמה שיותר נקי, יותר חשוב. לכן עדיף למצוא מקום שאומרים סליחות, אנשים בכוונה, טוב מעט בכוונה, והרבות שלא בכוונה. כן, שולחן ערוך אומר, שולחן ערוך אומר, זה סימן. תחילת שולחן ערוך, שפתח את השולחן ערוך, סימן הראשון, סעיף ד', טוב מעט תחנונים בכוונה, מהרבות שלא בכוונה. יכול ללכת לכל מיני, עושים מהוואלים, זה כוונה של שירים, נחה עליו הרוח, זה עכשיו לא הופעה, זה הרבות שלא בכוונה. לא מתכוונים באמת לחזור בתשובה. צריך באמת שהכוונה תהיה חזרה בתשובה. אני זוכר את הסליחות של הזקנים של פעם. אני שמעתי כל מיני סוגים, כן? אני גם אשכנזים, אני גם יודע יידיש, אתה יודע? וגם שמעתי את המרוקאים. הייתי לומד ברכסים, היינו הולכים לסליחות של המרוקאים, מתחיל בשתיים בלילה. איזה ארוך זה היה. וגומרים בארבע וחצי. וכל יום זה אחר, יש להם פיוטים בכל יום. ואתה רואה, אנשים באים להגיד באמת סליחות. ואת הזקנים הבבלים, איזה בחיות, היו מתחילים סליחות, איזה אנשי אמונה, איזה. אנשים באמת היו מבקשים, איזה וידוי. אנשים אומרים וידוי. אז תמיד אמרתי לעצמי, סליחות זה מנהג, לא חובה. נכון? לא כתוב בשולחן ערוך. מה יותר חובה? תפילת תרבית? יתרו. מה יותר חובה? תפילת תרבית או סליחות? תפילת תרבית, נכון? האנשים לא מתפללות תרבית והולכות לסליחות. זה הפוך עליו, כן, זה לא. אז התפילה זה חובה, נכון? סליחות זה מנהג. אבל יכול להיות שסליחות יותר מתפילה, למה? כי תפילה זה דרבנן. וסליחות, אם כיוונת לבקש מחילה, קיימת מצוות עשה דאורייתא. כן, אדם שבא לחזור בתשובה, הוא קיים מצוות עשה ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, אז אדם שבא לחזור באמת, בא לסליחות ואומר, הרי אני מקבל על עצמי או למלכות שמיים או לתשובה, ואז הוא בא לומר את הוידוי, הוא מתכוון שהוא בא לחזור בתשובה שלמה לפני הקדוש ברוך הוא, והוא משהו יכול לו יעשה והקדוש ברוך הוא ישלים עליו לטובה, אז הוא עשה מצוות עשה דאורייתא. זה יותר מתפילה, זה הוא בא פה עכשיו קיים בחודש אלול מצווה, מצווה דאורייתא. מה? מוסיוף. פה אנשים, אני זוכר שהייתי ילד קטן, היו עומדות פה עכשיו על הספסלים פה, באות לשמוע מנחה ערבית, שחרית, הכל, זה זקנים וזקנות. אשרים ישראל. טוב, אז זהו, אז צריך להגיד את הכל בכוונה. לכן אומר... מה, ככה? בגלל הניילון, צריך להוריד אותו בטח, לא? עשה חור בניילון, אז ישמעו. תשמע, תשמע. עוד דבר. הגמרא גם אומרת, אחד המרבה ואחד הממעיט, העיקר שיכוון ליבו לשמיים. אז צריך, השל"ה כותב עליו השלום, שאנשים אומרים תהילים, נהגו לומר תהילים, בעיקר בחודש אלול, אנשים לוקחים ספר תהילים, לגמור תהילים. אז היה כמה סוגים של אנשים. יש אנשים שרוצים לגמור את הספר. כן? אז ברגע שהוא רוצה לגמור, אז הוא שם דדליין, הוא חייב, כמו שאומרים, לנסוע, זה אוטוסטרדה. אז הוא קורא, הוא חושב, עכשיו הראש שלו בבנקים ובחופש ובזה, והוא מרביץ את התהילים. וזה לא נקרא זה. הוא אומר, זה חוטפים פסוקים, הוא אומר, אין זה מברך שמרחם על המנעץ. לכן הוא אומר, טוב, שיגיד תהילים, שיתכוון לפסוקים שהוא אומר, מה שהוא יודע, אם לא תסתכל בפירוש, יש פירוש. ואז אומר ככה, אם באמירת תהילים ככה, קל וחומר שהוא בא בחודש אלול לבקש סליחות. אז יש סליחות, לא את כל המילים מבינים, צריך ללמוד את הפירוש, כן? ברוך השם, הייתי אבא עשה סידור של סליחות, שם הפירושים, אתה לא מפספס שום מילה. וגם כל מיני כוונות שלא חשבת להתכוון, אפילו שהבנת את פירוש המילה, שם כוונות שאנחנו לא... דברים נשגבים, ברוך השם. אז אנחנו צריכים באמת לומר את הדבר הזה בכוונה גדולה. הדבר יש, בית יוסף כותב, הביא את זה מרן הכסף משנה, שיטת רבנו מנוח. מה קורה שאדם יוצא לדרך והוא חייב לצאת, יש לו אוטובוס ב5:30 בבוקר. אז הוא חייב להתפלל בעלות השחר.
אז הוא מתפלל בעלות השחר ויצא לדרך. גמרה, יש גמרה כזאת, גמרה מפורשת. אפשר שהיו יוצאים לדרך, אז הם מקדימים את התפילה, יש מחלוקת בגמרה אם להגיד ברכות קריאת שמה או לא, הלכה שיגיד ברכות קריאת שמה, יגיד הכל, תפילה כתקנה, כסדרה, לפני כי הוא יוצא לדרך. השאלה כמה לפני? חצי שעה לפני ודאי שזה טוב, כך כתוב הפרי חדש. למה? כי עיר המזרח כבר. רואה פס של האור של המזרח, היו מקריבים קורבן תמיד של שחר לפני הנץ, הרבה לפני הנץ, בערך 50 דקות לפני הנץ כבר הכהנים בית המקדש היו מקריבים, והתפילה היא כנגד תמיד של שחר. אז אין לנו בעיה להתפלל 40 דקות לפני הנץ לעמוד לכתחילה 18. למה? כי זה כך כותב הפרי חדש, וזה נקרא הנץ. יש גם עוד כמה שיטות בזה, אנחנו מדברים על יותר מוקדם יותר, על 70 דקות שיש חושך עדיין, והגיע הזמן ציצית ותפילין. אומרת הגמרא, אם אתה צריך לצאת לדרך, תצא, תתפלל קודם. כך כותב רבנו מנוח, גם הביא את זה כסף משנה, הוא אומר למה? מה העניין? הוא אומר, כי אדם שנמצא, יכול להתפלל בדרך גם. הוא יגיד, אני אגיע לאיזה תחנה דלק, אני אתפלל שם. הוא אומר, לא. לא דומה הכוונה שאתה תעמוד בבית ותתפלל, מהכוונה של אמצע הדרך. אמצע הדרך יש גם מפריעים, גם מה יש שם. יש אוטובוסים, יש טרקטורים, יש תנועה, יש בעיות, כן? אבל כשאתה בבית, אתה נמצא במקום שלך, אתה יכול יותר לכוון, שם תאמר את הכוונה שלך. גם עוד דבר, שכן אור גם אומר בסימן נונה א', שלא יאמר את המזמורים במרוצה. אם הוא מגיע והוא רואה שהציבור לא מזה, עדיף שתדלג, מה שאחד יכול להגיד ככה, אני בלי העין הרע קורא אוטוסטרדה, אבל הוא לא יכוון שום מילה. מצד שני הוא יכול לדלג כדי, ואז הוא יגיע לציבור. מה עדיף? אומר שחומרן, עדיף שידלג. למה? מה שיגיד במרוצה. רואים שהמרוצה זה לא, זה לא הזה. מה אמרת? מה שאלת? אני מתפלל בשביל הרבה, אני יוצא בבוקר לעבודה. כן. אז זה מה שאמרנו, טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה. סליחות זה מנהג, מנהג של ישראל תורה, כן? ואם אתה יכול לומר, כלומר, אם אתה לא יכול, ויש לך אפילו רבע שעה לומר סליחות, אז תגיד את הרבע שעה הזאת במיתון, בכוונה, ויכול להיות זה בהרבה יותר טוב מאחד שאמר 40 יום, אז אחר כך אתה בא לשמוע מהוואלים, לא יותר מזה. אז זה עשה מעט והתכוון, כי אם צד עשה דאורייתא. כיוון באמת לחזור בתשובה. כן. קיצור, המהירות בתפילה לא טובה. הזריזות טובה. לפעמים עורכים זמן, כל מיני עושים הרבה, מותחים בזה תרחד את ציבורה. תפילה יש לה זמן. אני זוכר עליו השלום רבנו עובדיה פעם אמר, הייתי שם, היינו כמה. אמרנו, תפילה בשבת צריכה לקחת שעה ו-45. לא צריך להאריך ביציאה, מוצאים את הספר תורה עם כל מיני משברכים ומוכרים את העליות, והחזן לפעמים מושך את הפסוקים ועושים משברך בין אחד לשני, לא, עולה יורד, מספיק. אם באמת מתקתקים כמו שצריך, אפשר לומר בכוונה, במתינות, גם הכוונה היא יותר טובה כשזה לא נמתח. אז צריך דינמיקה, צריך להיות חכם, לכן גם החזן צריך להיות חכם בעניינים האלה. טוב, אז מה הקדוש ברוך הוא אמר? בזה, אמר לו, סלחתי כדבריך. ומה משה רבנו ביקש? היה י"ג מידות של רחמים. אז אנחנו מתחילים את י"ג מידות, אנחנו אומרים, אל מלך יושב על כיסא רחמים. כן? מתנהג בחסידות. אז מה זה התפילה הזאת של אל מלך יושב על כיסא רחמים? מי תיקן אותה? תיקנו אותה אנשי כנסת הגדולה, נכון? כך כותב הרמק. הזוהר מביא את זה גם. וצריכים לומר את התפילה הזאת בכוונה גדולה, ברטט, בזיע. כל פעם שומרים אל מלך זה לא פשוט. ביום הכיפורים יש לנו 26 פעם אל מלך. אנשים התרגלו, זה נראה להם כזה זה, אבל כל אחד צריך להיות יותר מחברו שהוא עבר עליו. כל אל מלך צריך להוסיף.
סבא עליו השלום, היה מגיע לעזה, היה בוכה בכל אל מלך, יותר מהאל מלך הקודם. זה צריך להיות, כי זו תפילה שקדמונית מאוד, מזמן אנשי כנסת הגדולה. וזה מביא לנו את ג' מידות של רחמים, שזה התפילה של משה רבנו. וזה הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא מוכל. אז טוב, אז אתה אומר אל מלך, אל זה דין, נכון? מלך יושב על כיסא דין, יש כזה פסוק במשלי. אומר רמב"ן מסכת ראש השנה, כן, אומר ככה, מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, אבל מתי יושב על כיסא רחמים? איך אתה עושה את זה? אומר ביום הכיפורים יושב על כיסא רחמים, ראש השנה על כיסא דין, אבל ביום הכיפורים זה גם כיסא דין, כי אתה אומר אל מלך, זה לשון של דין, אלוקים זה דין ומלכות זה דין, ומלכות אין פשרות. כתוב מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. לכן צריך לכבד את המלך. לכן איפה הכבוד של המלך צריך להתבטאות? שבאים לבית כנסת. בבית הכנסת, שם זה הבית של המלך. שם אין פשרות. אסור לצחוק, אסור לזלזל בקדושת בית הכנסת. יש הרבה דינים של בית הכנסת שבעוונותינו היום. מה קרה היום? היום עשו הרבה גבאים, אז מי שיש לו אולם, יש לו. אם אין לו אולם, אז הוא מזכיר את הבית הכנסת גם. אז היה יודע, אז יש בעיות, מזכירים את זה לפעמים לכל מיני חפלות, או חס וחלילה, לכל מיני דברים של ליצנים. מביאים שם כל מיני מרצים לנשים, או זה לא מרצים של לחזק אותם, או להצחיק אותם. עצם הצחוק, הדברים האלה, לצחוק בבית הכנסת, לצחוק בקלות ראש, זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך, שאסור לצחוק בבית הכנסת. אתה עובר על הלכה בשולחן ערוך, ושם אין פשרות. שם אין, לא, אין רחמים בדין. זה הבית של הקדוש ברוך הוא. לכן אסור לעשות צחוק בבית הכנסת. לכן הקפידו מאוד על קדושת בית הכנסת, מאוד מאוד. אז אתה אומר ככה, אז הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים ביום הכיפורים. ואז הוא מתנהג בחסידות. מה זה מתנהג בחסידות? הקדוש ברוך הוא נקרא מלך שהוא מלך חסיד, כך כתוב בפרקי חלות. הוא מלך גיבור, מלך רחום, מלך חסיד. הוא עושה דברים, מה זה החסיד? החסיד נותן דבר, זה משון חסד, שהוא לא צריך לתת והוא נותן. הוא כמו שאומרים, רואה בן אדם, בן אדם הזה נכון שחטא והרשיע, בא לבקש מחילה, הוא נותן לו כלים חדשים, שהוא יכול להתמודד איתם יותר מהכלים הישנים. אחרי, למה? כי אדם שחזר בתשובה, כך כותב הזוהר, הזוהר הוא פרשת כי תצא, קראנו את זה פרשה שעברה. אומר הזוהר, אדם שעשה עוון, אז הוא התחבר עם, עם הסתרה אחרה. כמה שיותר עבירות, שם מרחם, עוד סתרה אחרה, עוד, הוסיף עליו הרבה טומאה. עכשיו מה קורה? הוא חוזר בתשובה, אז הוא הכניע את הסתרה אחרה. מה זה הכניע? זה דבוק בו. מה הוא עשה? הוא הפך את הכוח הרע שבו שיתחבר עם הטוב. אנחנו לא קשה לנו להבין את זה, אבל כוח רע הזה הוא התחבר עם הבן אדם כי הוא אוהב את הנשמה של הבן אדם. אבל הבן אדם שהתגבר בנשמה שלו והגביר את הטוב על הרע, אז חלק מהנשמה שלו זה היה גם רע. אז הוא הפך אותה לטוב, כי זה כוחות מהנשמה. אדם שעשה הרבה עבירות, הוא קיבל הרבה כוחות מהנשמה, כוחות רעים, כן? הכוחות הרעים האלה מתהפכים לטוב, ברגע שהוא הגביר את הטוב, הכוחות האלה נשארו, רק הם הופכים להיות כוחות טובים. אז לכן כתוב, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. למה? כי יש להם כוחות נפש לבעלי תשובה יותר מהצדיקים גמורים. יכול להיות שהם גם יכולים ליפול יותר מהר, כן? אבל אם הם באמת חזרו בתשובה כמו שצריך, כמו שכתוב, ועשו לפי דרך התורה, אז הם מצליחים לשבור את הקליפות, ויש להם כוח, זה כמו חיסון, כן? אדם שהוא כבר, הוא כבר לא צריך, הוא עבר קורונה, כן? הוא עבר כבר את הקורונה ויש לו כבר את זה, את כל הסוגים, כן? אז הוא מחוסן. הוא מחוסן, אז הוא חזק. ולא פוגע בו, שום דבר. לכן, אומר הזוהר, זה הכוונה שהנשמה, כל זה עניינים בנשמה. נשמה מקבלת חיזוק יותר. אז הקדוש ברוך הוא נותן לו כלים, בגלל שהוא חזר בתשובה, הוא נותן לו כלים להתגבר על חטאים. והוא נותן לו כוחות בנשמה, כוחות חדשים. אז זה נקרא חסד. תנהג בחסידות. אחרי זה אתה אומר, מוכל עוונות עמו.
הקדוש ברוך הוא מוכל וסולח. אנחנו אומרים את זה מתי? ביום הכיפורים. אם אנחנו מוכל וסולח לעוונותינו, מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. אז הקדוש ברוך הוא מוכל את עוונות עם ישראל, מתי? ביום הכיפורים. זה עוונות כלליים, יש לפעמים חטאים. זה חטאים של רבים, לא חטא יחיד, חטא של רבים. רבים שגו, ראו בדין וטעו. אנשים לא שמים לב שיש פה חטאים, שהם חטאים לפעמים של ציבור. וקדוש ברוך הוא מוכל אותם מתי? ביום הכיפורים. הוא מעביר ראשון ראשון. מה זה מעביר ראשון ראשון? בטח שמעתם פה. אבא נתן על זה בחודש האחרון. פירוש על הסליחות. מה? פרקי אבות ביום שני. אז מעביר ראשון ראשון. מה זה מעביר ראשון ראשון? אז פשוט, הגמרא אומרת, הגמרא מסכת ראש שנה, דף י"ז, שם כתוב, בית הלל אומרים, ורב חסד מתה כלפי חסד. הקדוש ברוך הוא תמיד מתה את המשפט, יש מאזניים, אז הוא מתה שיהיה יותר כלפי חסד. מה זה, איך מתה? אבל זה אומר, כובש את העוונות. זאת אומרת, העוונות יש להם נפח, אנחנו לא מבינים בזה. הוא כובש. מה זה כובש? כמו אדם כובש זיתים, נכון? הוא מוריד. כובש את ראשו. הוא לא נותן שיצוץ מעל המשקל העוונות. הוא כובש אותם, כן? רבי יוסי בר חנינא אמר, שם כתוב, נושא עוון עובר על פשע, מה? אז הוא מביא, תנא דבי רבי ישמעאל, מעביר ראשון ראשון. אמר רבא, והעוון עצמו אינו נמחק. מה הכוונה? אדם חטא, נפל, הוא לא עמד בפיתוי, כן? אך זה אכל משהו, עשה משהו, כן? אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה יש לו יצר הרע. אז פעם ראשונה אני לא שם על המשקל. אומר רבא, נכון, לא שם על המשקל, אבל העוון בצד, הוא לא נמחק, כן? עדיין יש את העוון, הוא נמצא שם בצד, הוא לא עומד במבחן, לא בוחנים את האדם לפי העוון הזה הראשון. ראשון, גם השני לא. כך פוסק הרמב״ם. הרמב״ם אומר, עוון ראשון ושני, מאותה עבירה, הקדוש ברוך הוא לא שם על המשקל. מתי מתחילים למדוד את האדם? משלישי ואילך. אמר לי פעם מישהו, ככה חצי חצי, עושה לי, אז בוא נעשה שתי עוונות וזהו, נעצור פה. אמרתי לו, אני יכול להבטיח לך שהשתי עוונות האלה יהיה לך עוד 200 עוונות. אתה לא תפסיק. אתה חושב שהיצר רע ברשותך. תעשה חטא פעם אחת, תעשה פעם עוד חטא. אני אלך לסרט, מחר אני אלך גם לסרט. אתה לא תפסיק בסוף. זה לא, אתה לא תוכל, זה אין, זה רגע, הקדוש ברוך הוא מדבר עם אנשים שקרה לו פעם, נפל פעם, הוא לא התכוון, הוא לא תכנן. וגם זה, אמר רבא, החטא לא נמחק, החטא לא נמחק, ומשלמים על זה בעולם הזה במזומן, זה לא יעזור. יכול להיות שביום הכיפורים, שקדוש ברוך הוא דן את הנשמה שלך, אז הוא לא שם את זה עכשיו על המשקל. אבל לשלם בפועל, פיזית, אתה תשלם, כל עוון שאדם עשה, אדם משלם על זה בעולם הזה, אם זה לפעמים במניעת רווח, לפעמים בהפסד, מפסיד דברים, הוא לא יודע למה, בגלל שהוא עשה עוון. הקדוש ברוך הוא מרחם עליו, כדי שהוא יבוא נקי. אין מעשה שתעשה בעולם שהוא יישאר באוויר בלי... כל דבר בסוף מגיע למשקל, אבל אין, כל דבר. עכשיו אנחנו מדברים פה רק על משקלים, לשים אותם במשקל בעולם הבא, אבל אם אדם עשה חטא, נשלם על זה או בבריאות, או בייסורים, או בכל מה שלא יהיה, או בשלום בית לפעמים, כל מיני דברים שקורה לבן אדם, בגלל שזה בא לחפר לו על איזה חטא שהוא עשה. זה לא יעזור, זה לא... אין, נסתר מחמתו, לא... הדברים האלה זה לטובת האדם, זה ייסורים שבאים לטובת האדם. לכן הדבר ראשון, שני, אנחנו לא מחשבים. משלישי ואילך, אז אומר הרמב״ם, נמצאו זכויותיו מרובים, זכאי. עוונותם מרובים, חייב. אז הראשון ושני הם מוכלים. יש בזה מחלוקת גדולה. זה... הריף אומר למשל, אדם ישר, תמים, נכשל בחטא. ואחרי זה לא חזר לו החטא, הקדוש ברוך הוא לא מחשיב לו את זה. כי כתוב, הפסוק אומר, אין כל אלה, יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר, נכון? זה פסוק. כן, הריף אמר, ראשון לא נחשב. אחרי זה גם השני. יש אומרים אפילו השלישי, ויש אומרים עד כדי כך שגם הרביעי. כן, יש בזה מחלוקת בראשונים. אברבנאל עוד אומר עוד יותר, אומר השלושה הראשונים נקראים שוגג.
כי אדם נפל בעולם הזה. שתי השניים זה מזיד. עוד שלוש. אז שש, זאת אומרת, משלוש, ארבע, חמש, שש, זאת אומרת, ארבע, חמש, שש זה מזיד. שש, שבע, שמונה, תשע, זה כבר נקרא פשע. אבל אדם נופל, הוא לא יכול לעצור. ברגע שאדם נכנס, הוא מורה לעצמו יותר, כתוב אדם, הגמרא אומרת, עבר אדם עבירה בשנה הבאה, נעשית לו כיתר. הוא מאבד את הרגש של האבון. התחלה היו אומרים, אוי ובוי, מי שזה... אז טלוויזיות לא היו מכניסים לבתים. היו מכניסים את הטלוויזיות בכיסים. כן, אתה רוצה לראות משהו, אין מה לעשות, צריך לראות, דחוף. היה קרה משהו. וזה... בא אליי מישהו אומר, אתה לא ראית, עשו סרט, זה זה, אמרתי לו, לא, ברוך השם, אני לא ראיתי. אתה חי בסרט, אני לא חי בסרט. אתה, את כל החיים שלך לפי הסרטים שאתה מקבל כל היום בוואטסאפ. אני לא חי בזה, החיים שלי יותר טובים. אני לא צריך להסתכל בזה, זה לא מעניין אותי ולא מדבר אליי בכלל. כן, לא, נכנס פה, יוצא פה, אפילו שראית משהו, כלום. למה? כי יש בן אדם שכל היום מתנהג לפי, לפי מה ששלחו לו. מתי ראית את זה? עכשיו, בתחילת הקורונה. כל הזמן היו מקבלים אנשים, אנשים שהיו הכי מחוברים, מסכנים, היו מעדיפים להיכנס לתוך המכשיר ולהיות שם ג'וק בפנים ולסגור אותם ושלא ייצאו החוצה. למה? מרוב הלחצים והפחדים, אנשים היו משוגעים כבר. אבל מי שלא היה לו את זה, חי נורמלי. להיזהר, צריך להיזהר, לשמוע על ההוראות, אבל לא היו, לא השתגעו, לא עד כדי כך השתגעו. טוב, אז זה מעביר ראשון ראשון. המרבה מכילה לחטאים וסליחה לפושעים. אז אמרנו חטא זה אבון שוגג, פושעים זה פשע. סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו. מכילה זה יותר. כן, אז אבונות וזדונות, יש אבונות וזדונות. כתוב הפסוק אומר, יקרת יקרת הנפש ההיא אבונה בה. מה זה אבונה? זה פשע. מי שעשה פשעים וזה, זה אבון. ומקבל את זה יותר בנשמתו. אז מרבה מכילה לחטאים. ויש להם הרבה מכילה. כי הם חוטאים ושוגג, הם לא יודעים. כמה תינוקות שנשבו יש, כמה טיפשים. אתה הולך, אתה לא מאמין. אנשים לא יודעים, רק תדבר איתם, הם אפילו לא שמעו. מדבר איתם שזה אסור, זה לא טוב, זה כן טוב. נפתח להם קצת בראש, הם לא יודעים, הם לא... נכון? אתה הולך, אתה רואה אנשים, השם ישמור. היום שישי נפלתי בתל אביב, יום שישי, אתה צריך שם איזה משהו של מקווה. טוב, אתה הולך ברחוב, בא ללכת לאוטו, אני לא יודע מה זה איש או אישה, או יכול להיות שניהם ביחד, כל השערות על הפנים, אי אפשר לעבור במדרכה. מה קרה? 30 כלבים. אני ירושלמי, לא רגיל הרע, אומר כלב אחד אני יכול לראות, זה שניים, אני אעבור את הכביש קצת. 30 וכולם קופצים. 15 מפה, 15 מפה. נו, מה זה? אני שומע הקול שלי שאלה, סליחה, אני בייביסיטר. אמרתי לה, למה לא על ילדים? למה על כלבים? אחרי זה אמרתי למישהו, אתה רואה, עם ישראל הפסיד, שם ישמור, 30 ילדים. היא ישב, עושה בייביסיטר. נוח לו, אין, לא צריך לרשום אותם לכיתה א', לגן. הוא מגדל כלב. זה, לא צריכים ילדים, יש להם כלב. שולחים אותה לבייביסיטר. אין רישום, אין כלום, אין חובות, אין זכויות, כן? אבל בינתיים מה הפסעתם? לא רוצים לגדל ילדים, מגדלים כלבים, השם ישמור, זה השכל נהיה. ולמה מגדלים כלבים? כי הכלב הוא נאמן, הוא יש לו לב. אז הם רוצים להתחבר משהו עם לב, לא שהם אנשים רעים, כן? יפה, זה הכוון הפני הדור כבני הכלב, הם לא יודעים, אנשים טיפשים, לא... אף אחד לא בא ועורר אותם, אמר להם, תשמעו, זה טעות, זה שיבוש, מה נעשה? אז זה מרבה מכילה לחטאים, אנשים שחוטאים, סליחה לפושעים. עושה צדקות עם כל בשר ורוח. הקדוש ברוך הוא נקרא עושה צדקות. צדק, נותן, צדק משלך ותן לו. הקדוש ברוך הוא נותן צדקה. כתוב, והרבה עמו פדות, נכון? הקדוש ברוך הוא מרבה פדות, עושה צדקות עם כל בשר ורוח. אפילו... עם חיות ועם כל, איך תלמד פילי הבריאה, את הטבעים שיש, איך הקדוש ברוך הוא מרחם על כל בריאותיו, אפילו על ה... איך אומר הרמב״ם, מקרני רעמים ועד בצי קינים. אומר, אפילו איתו שנמצא באמצע כדור הארץ, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו גם, דואג לו.
כן, כל הבריאה הזאת זה רחמים אחת גדולה. אחרת להם מתקיים העולם. זה קודם כל בשר ורוח. טוב, בשר ורוח זה בני אדם. האדם כתוב שהוא בשר, למה? כתוב, ויזכור כי בשר המה. רוח הולך ולא ישוב. אז זה בשר וגם רוח. אז הקדוש ברוך הוא, ויזכור כי בשר המה, אנחנו אומרים, ואנחנו קרוב חסדיו. אומרים ככה בתפילה, נכון? למה? כי טבע הבשר, הבשר מה הוא צריך? הוא צריך את התאווה, הוא צריך לחיות, הוא צריך להתחבר. אז זהו בשר. אבל יש לו גם רוח. והרוח הזאת הוא מפיח רוח בבשר. היא משנה את הבשר מבשר לרוח. כולנו אנשי בשר, כן? אבל יש לנו גם רוח. אפילו אנשים שלא שמרו רוחניות, אם קצת יש להם, אתה נותן להם, אז הם מתחברים. יש להם רוח. אבל הקדוש ברוך הוא עושה איתם צדקות. היה פעם אחת, אספר לכם סיפור לפני 30 שנה, יותר. אז הגיעו ברוסיה, נפתחו השערים, נכון? והתחילו לעלות לארץ. 32 שנה. אז עלו, היה עלייה מבוכרה. ומכל הקפקז. אז מאיפה הם באו? יש בגימזו, קראו לזה כפר דניאל, בן שמן. מכיר? אתה מכיר שמה? שמה יש מקום, הביאו שמה אתר קרוונים. אז שמה בעיקר הגזו את הבוכרים, את זה גם רוסים. אז היה פעילים יד לאחים, עוד לא היה לב לאחים לפני שהקימו. ואני הביא אותי שמה גם, היינו בחופש. עשינו שמה קבוצה של 10 בחורים. ואני הייתי יותר קשור, אתה יודע לאיפה? לא לבוחרים, לרוסים. למה? כי אני יודע יידיש, אז הייתי מדבר עם ה... אני יודע מי מדבר יידיש, אז הוא יהודי כנראה. הסבתות, והיינו רושמים ילדים, בתי ספר ברמלה וזה, היה כמה. טוב, באנו ללכת לישיבה, אמרנו, אבל אי אפשר לעזוב כל כך, אנשים היו צמאים. אמרתי לעצמי, תראו לכם, שאלו לארץ כמה עשו בעיות עם התימנים, ועד היום בוכים על זה, למה לא נתנו להיכנס למחנות ועשו צרות. פה יש לך רק תאסוף אותם, אף אחד לא אומר לך, תיכנס, יש דמוקרטיה, יכול להיכנס, דבר עם מי שאתה רוצה. אז אמרנו, למה לא מספיק פועלים, באמת כאב לנו. זאת אומרת, חברנו למקום. הגיע ראש חודש אלול, השארנו שם ראש חודש, בית ג' אלול אמרנו חוזרים לישיבה. אז אמרתי שם, יש שם רב של הבוחרים, קראו לו, מה זה רב? הוא היה רק חזן, הוא ידע לקרוא. לא רב ולא כלום, כן? קראו לו רבי יוסף. אמרנו לו, תגיד, הסליחות בבוחרה? אמר, כן, עשינו סליחות. אמר, תעשו סליחות היום, הנה היום אפשר לילה לעשות סליחות, חיי ראש חודש. אמר, בסדר, תביאו את האוטו. הביאו את כזה אוטו, הסתובב בין השבילים, באוטו היה רמקול. אז הוא עלה לאוטו, הנהג נוסע, והוא צועק להם בין הקרוונים, בקול גדול, בבוחרית, אני לא יודע מה צועק, שיהיה סליחות. אמרתי, בטח היום בלילה, ב-12:30, באים לסליחות. למה לא? נעשה סליחות, נשמע את הבוחרים פעם. והנה, נגמר ערבית, אני רואה כל הרחבה מתחילה להתמלות. אמר, מה קרה? אמרו לי, באים לסליחות. אמרתי להם, לא בלילה? אמרו לי, זה בלילה, בלילה כולם ישנים. בשעה 8 בערב, הבית הכנסת נכנסו כל הסקנים המבוגרים, ברחבה, היה רחבה ענקית. אני לא מגזים לכם, אולי 200-300 איש, נשים, ילדים, תינוקות, בעיקר נשים, וכולם, נשים היו הולכות ככה, עם מטפחת עד אמצע המצח. מטפחת עד אמצע המצח, בשבת הייתי, ראיתי גם עם סיגריה, לא יודעות, מהשנות ועם מטפחת. טוב, באים לסליחות. אמרתי, בטח, בואי נדע עם איזה סליחות, מה יהיה? רבי יוסף תופס את הרמקול, הרמקול כזה ידני, מתחיל לצעוק, אני מקולט את הפסוק, לך השם הצדקה, הצדוקו, ולא נובש את הפנים. רק אמר את הפסוק הזה, מקהלה, כולם מתחילים לבכות. לא תגיד שהם חוזרים, בוכים, אנשים בוכים. אנחנו, זוכר, ברחנו משם הישר, אמרנו, מה אנחנו פה עושה? אנשים ממש בוכים. עשו סליחות 5 דקות, נתן להם מוסר, איך צריך להתנהג, מה צריך לעשות, ושבת וזה. אנשים התפזרו הביתה. זהו, 5 דקות של סליחות. אמרתי, לך השם הצדקה ולנו בושת את הפנים. כל בשר ורוח. הם בשר, אבל יש להם רוח. נשמות יהודיות. דברים איתם רוחניות? למה לא? רוצים לשמוע. איך אמר לי מישהו, היה ברוסיה.
בזמן ה... שהיה אסור, הקומוניסטים, אבל בתקופה האחרונה כבר היה יותר קל, אז היה בתי כנסת. זאת אומרת, בתי כנסת ביום כיפור בווילנה, שם היה שם איזה 30-40 סקנים, הם מתפללים כל היום כיפור ריק, שום דבר. מגיע הזמן הנעילה, רבע שעה האחרונה של היום, אין מקום בשתי רחובות ליד הבית הכנסת. באים אנשים, זה בא עם הכלף שלו, ונשים, כל מיני אנשים תלושים, בכלל לא יודע, יהודים, גויים, ובאים, עומדים לבית, ליד הבית הכנסת, שומעים שופר, הולכים הביתה. זה יהודים. זאת אומרת, תמיד הרמב"ן אומר שאפילו אם עם ישראל ישכח תורה ומצוות, שני מצוות לא ישכחו אף פעם. מה? ברית מילה ויום הכיפורים. ברית מילה זה הסכם גוף, כאילו פיזי, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ויום הכיפורים, שאנשים מקיימים אותם ושומעים. אז הקדוש ברוך הוא עושה צדקות עם כל בשר ורוח, בוא נגמור, לא כרעתם להם גומל. הקדוש ברוך הוא כתוב בפסוק, לא כחטאותינו, חטאינו, עשה לנו, לא כארמונותינו, גמל עלינו. הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו את מה שאנחנו עושים, כי אדם שעושה חטא צריך לקבל השם מרחם יותר על אותו דבר שהוא עשה, הוא מקבל השם מרחם. ואתה רואה שהעולם מתנהג כרגיל, אנשים עושים הרבה עבירות, הרבה שטויות, אז לא כרעתם להם גומל. עכשיו אנחנו מגיעים לעיקר, זה מפה מתחיל היו"ד ג'. אל הורתנו לומר מידות 13, וזכור לנו היום ברית 13. אומרת הגמרא מסכת ראש שנה, אמר רבי יוחנן, ימלק רע כתוב אי אפשר לאומרו. הוא מלמד שהקדוש ברוך הוא נתעטף, לבש תלית כמו שליח ציבור. כאן האשכנזים נוהגים שהשליח ציבור שולל לסליחות, לבש תלית. ואמר, בזמן שישראל עושים כסדר הזה, הרי אני מוחל להם. ואיזה, השם, השם. אומרים י"ג לבדות, השם, השם, השם. אני השם קודם שיחטא האדם, ואני השם אחרי שיחטא האדם. זה גמרא. אומרת הגמרא בזה, כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך. זאת אומרת, היום אנחנו עושים מראש חודש אלול אפשר לעשות את זה, את מה שהיה בשמיים שמשה רבנו עלה מהר סיני, עלה מהר לקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים, אנחנו עושים את זה עכשיו. זה כאילו שצריכים להבין מה הוא אומר, זכור לנו היום ברית 13, היום זה אותו ברית 13 כמו שהודעת לעניו מקדם. שמה הודעת לו? אמרת לו שאם יעשו כסדר הזה אני מוחל. אז אנחנו עכשיו עושים כסדר הזה. זאת אומרת, אתה בא, אף פעם לא שמענו תביעה שאתה תובע כאילו כביכול, אז יש ברוך הוא מה תעשה לנו. אנחנו מבקשים, פה אנחנו אומרים, יש לנו פטנט, אנחנו באים עם הפטנט הזה ואומרים לקדוש ברוך הוא, זכור לנו היום ברית 13 כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וכתוב קדושה ברוך הוא בישראל והוראית אחד הוא, הקדוש ברוך הוא והתורה ואנחנו זה אותו אחד. לכן בוא תשמע לנו. לכן הימים האלה של חודש אלול הם לא היו ימים פשוטים. כמה שעות יש באלול? אתה יודע מוישה? עד יום הכיפורים, מראש חודש אלול עד יום כיפור יש לנו 40 יום, כפול 24, 960, 960 שעות, מראש חודש אלול עד נגמר כיפור, 960 שעות. מה יש לנו 960 ביהדות, אתה יודע מה? מקווה, 960 לוגים, זה 40 סאה, 24 סאה, 24 לוגים הסאה, אז 40 כפול 24, גם 960. המקווה אם הוא שלם, הרוב מי גשמים, אז הוא כשר, הוא טהור, התורה, כן? אנחנו צריכים שהרוב יעבור עלינו, רוב הימי אלול, בטהרה. שלא נפגום את המקווה, זה טהרה. אתה מקבל כל יום ברית 13. שהרוב הימים האלה יהיו באמת ימים שמרוצים לפני הקדוש ברוך הוא. לכן היום, הימים האלה היו ימים של... אנשים תמיד, בכל, בעיקר אצל הספרדים היו, אתה יודע, ספר לי מור חמי, אבא שלו, אומר לי, אבא שלו, לא היה תלמיד חכם, אבל היה יהודי ירא שמיים בתכלית, מקפיד, קלה כבחמורה, ותפילות כל יום. אז הוא בא אליו לבקר אותו פרדס חנה יום אחד, היה בחודש אלול.
אז הוא בא אליו בשעה 2 בצהריים, ישר אמר לו, בא, בוא נעשה, עשה לו ארוחת צהריים, ומביא לו, עשה לו גם כוס קפה בהתחלה. הוא רואה שהוא לא שותה, לא אוכל. אומר לו, אבא, מה קרה לך? הוא אומר לו, הקפה לא רוצה אותי. אז זה לא רוצה. פתאום הוא קולט שעכשיו הוא נמצא בצום. הוא אומר לו, אסור לך לצום, אתה זקן, זה מסוכן לך. התחיל לריב איתו, אמר לו, אמר לו, מה נשאר מהיום? תראה את השעה, 2:30, 3. אמר לו, אבל רק בשבע שקיעה. נגמר כבר היום, די. טוב. מה הוא יכול לעשות? הלך איתו לבית הכנסת, מנחה ערבית, בא מהר הביתה, מתחיל להכין, מביא לו קפה, מביא לו לשתות, לך. הוא רואה שהוא לא נוגע. אז הוא קולט שבעצם הבן אדם רוצה לעשות תענית, הם היו עושים יומיים רצוף, וזה ביום השלישי, כאילו 3 ימים. וזקן, מסוכן. אמר לו, אתה לא יכול, אסור לך. אמר לו, תגיד לי, איך יכול, אבא שלו מתחיל לפקוץ, הוא אומר לו, תגיד לי, אבני, איך אפשר שיעבור עלינו חודש אלול, בלי שנעשה יומיים רצוף תענית? דיבורים פשוטים של אדם תמים, יומיים, בלי לעשות יומיים תענית. איך אפשר חודש אלול ככה? זה אנשים של פעם. אנחנו, איך אפשר שעבור עלינו שעתיים בלי לשתות איזה, אני יודע מה. טוב ששותים קפה ולא ויסקי. נכון, מוישה? זה התענית שלנו. אנחנו מפונקים, הדור שלנו מפונק. אז כמו שהודעת על הענב מקדם, אז הקדוש ברוך הוא הודיע לענב, מי נקרא ענב? משה רבנו, ואיש משה הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. כן כתוב בתורתך, וירד השם בענן, והתייצב עמו שם. מי התייצב? משה רבנו, שנכנס כמו מלאך ושרף, ועמד לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא, לימד אותו איך ללמד סניגוריה על עם ישראל. אמר לו עכשיו ככה, כתוב שמי שלא תולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. משה רבנו לא תלה בזכות עצמו. מה הוא אמר? זכור לאברהם, יצחק עבדיך. הוא התחיל עם זכות אבות, הוא ביקש, לא בזכותו, הוא לא אמר, זכור מה שאני הלכתי במדבר ו-40 שנה ועד שבאתי לפרעו, הוא לא דיבר בזכויות שלו. הוא לא דיבר על עצמו בכלל. הוא דיבר רק על זכות אבות, אז תולים לו בזכות עצמו, כמו שהודעת על הענב מקדם. אם הוא היה תולה, למה? כי הוא תלה את זה בזכות אברהם, יצחק ויעקב. הקדוש ברוך הוא החזיר לו בזכות זה. ואז אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שזה היה ביום כיפור, ואמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, הריני נא את כבודך, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אמר לו, לא יראני האדם וחי. אז עמוד, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם, השם, מה הכוונה? הוא אומר, אתה לא תוכל לדעת את המידות, את הדין שיש בעולם. לפעמים אנחנו שואלים כל מיני דברים, למה זה ככה, ולמה זה ככה, למה קרה, זה. מתי נדע? אחרי שיעבור, הנה עוד מעט יגמר הקורונה, נדע בעזרת השם למה זה היה, למה זה הגיע. אתה יודע אחרי, תסתכל אחוריי, ופניי לא ייראו, תסתכל מאחורה. טוב. ואז ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם השם, ושם נאמר. צריכים להפסיק, אתה אומר, ויקרא בשם השם. שם נאמר. ויעבור השם על פניו, ויקרא. פה מתחיל 13 מידות של רחמים, יש לנו 5 דקות, נראה איזה כדאי ללמוד. השם, השם. אז יש לנו אל. אל זה כוונה שהקדוש ברוך הוא יכול, כל יכול. רחום. רחום הוא מרחם, נכון יש עונש, אבל הוא מרחם, הוא ממיר את העונש בכל מיני עניינים אחרים. אדם מגיע לו מיטה, אז הוא לא הרג אותו, הוא נתן לו פה מכה, שם איזה משהו קטן, שם פתאום הוא נתקע בלי שקל בכיס, פתאום הוא שכח את הכרטיס אשראי בבית והוא לא קנה משהו, הוא נחשב עני באותו רגע כאילו הוא מת. אז בוח הוא ממיר לו בייסורים כאלה שנחשב כאילו הוא קיבל מיטה. אז רחום וחנון. מה זה חנון? יש רחום, אדם חטא, הוא מבקש מחילה, אז מרחמים עליו. יש חנון, מי שבכלל לא בא לסליחות, בכלל לא ביקש סליחה בכלל. אז אותו הקדוש ברוך הוא מכניס אותו לחנינה, נותן לו חנינה. לא שהוא מוותר, אסור להגיד שקדוש ברוך הוא ותרן, בסוף יש דין על הכל, בעולם הבא, יש גם בעולם הזה בסוף, אבל בינתיים הוא קיבל חנינה אותו אחד. רחום וחנון, ערך אפיים. לציבור, מעריך אף לציבור, ורב חסד, כתוב מה זה רב חסד?
הוא מטה את הכף כלפי חסד, כן? מטה כלפי חסד, להטות איש לתחייה. אנחנו מטים את הכף כלפי חסד. והאמת, מה זה אמת? קדוש ברוך הוא מקיים את ההבטחה. הוא שומר על עם ישראל. הנה עם ישראל זה העם היחיד שנשאר מאז שמשה רבנו עמד שמה, נכון? עד עכשיו. מה נשאר? אף אחד לא החזיק מעמד. כולם התחלפו, אפילו המלכי, כולם נטפו מן העולם. מי נשאר? עם ישראל. אתה רואה את הנצח של הנצחיות של עם ישראל? זה כאילו אמת. האמת, אי אפשר לחבות את האמת. על הכל אתה יכול, זה אלתך. אמת זה דבר שנשאר. קדוש ברוך הוא חותמו אמת, הוא יטבע את החותם הזה בעם ישראל, ולכן אנחנו שומרים רית מילה, ועם ישראל נשאר עם ישראל. אנחנו רק צריכים להתפלל הרבה, שעם ישראל לא יובד בגלות, ואל יובד ישראל. למה? נמצאים בחוץ לארץ, מתחתנים עם גויות, מתבלבלים, נופלים, ואל יובד ישראל, או לא מתחתנים, מגדלים כלבים, עושים זה, אז זה צריך להתפלל, שעם ישראל לא יאבד, לא יובד ישראל. שההפך, שיתרבה עם ישראל. זה האמת. נוצר חסד, הקדוש ברוך הוא שומר את הזכויות. כמו את הברכות של יצחק אבינו, הקדוש ברוך הוא גם שומר, נכון? שמר אותם לעתיד לבוא. נוצר חסד. שומר את הזכויות לאלפים. כתוב מה זה אלפים, גם גמרא, זה עד 2,000 דורות. שומר את זה לאלפי דורות. לאלפים. נושא אבון. הוא תופס את האבון על עצמו, כאילו. נושא את האבון, למי? ככה אומרת הגמרא, גמרא מסכת יומא, למי שישב בתשובה, הוא נושא האבון. בפשע, גם מי שעושה, אם אנשים עושים להכיס, נושא האבון בפשע. וחטא, אחד שמוסיף על עצמו כל מיני חטאים, ונקה, מה זה נקה? מנקה אבונות השווים. אלה ששווים בתשובה, הקדוש ברוך הוא מנקה להם את האבונות. טוב, עכשיו צריכים להגיד את כל, לא להפסיק, שהוא אומר 13 מידות, לומר את כל ה-13 מידות ברצף, כן? ואיך זה מתחיל? החזן אומר, ויעבור השם על פניו ויקרא, ואז שהחזן אומר, ויעבור השם על פניו ויקרא, אנחנו גם אומרים איתו, אומרים איתו בלחש. אנחנו צריכים להגיע אלו את גיל מידות, אבל כשעומדים, אתה מתכופף, אתה זוקף בשם. למה? כתוב בגמרא. אמרה אומרת, שמתי אתה קורא בברוך וזוקף בשם. למה? כי כתוב מפני שמי ניחת הוא. שהוא שומע את שם השם, הוא נוחת, ניחת, הוא מוריד את הראש, כן? לא כתוב בשמי ניחת הוא, שאומרים את השם, אתה לא, זה מפני שמי, לפני שאומרים את השם, אתה מוריד. לכן אנחנו זוקפים, ואז אתה אומר, כשאתה אומר ויקרא אתה מרים, ואז אתה אומר את שם השם, והיו קצת מגביעים את הקבעים גם, מרימים. זה כתוב בראשונים כל הדברים האלה. יש מנהג לסוח, זה כתוב בברכי יוסף. זה כמו שאנחנו שחים בתפילה, גם הבן איש חי מביא את זה. הנה, בעזרת השם, מחר זה ההילולה של הבן איש חי, נכון? הלילה. מה? הלילה? לא, מחר. הלילה זה י"ב, י"ג זה זה, בתו ר' ס"ט. כמה שנים? 111 שנה. היה גדול מאוד, הבן איש חי היה איש מופלא ומורם מעם. ואיש שלא היה, לא לקח שום תפקיד רשמי על עצמו. כל היום בתורה, בעבודה, וזכה להנהיג את, את כל הגולה. רצו אותו אפילו ראשון לציון בירושלים, ביקשו שיבוא. הוא לא רצה לעזוב, כי הוא ידע אם יעזוב מה יהיה שם, השם ירחם. לכן הוא נשאר שם. והעמיד באמת אנשים שהיו עריות, כל תלמידיו, שימו לב. זה מי רבי שמעון אגסי, רבנו אפרים הכהן, אבא של חכם שלום. איזה איש גדול היה. אנשים קדושים גם. רבי אפרים הכהן, סיפר לי חכם שלום, אמר לי, שהוא אמר לו אבא שלו, שהוא קיבל על עצמו קבלה, שהוא הגיע לגיל בר מצווה. שהוא לא רואה פני אישה, לא מסתכל בכלל בשום אישה. ויותר מזה, גם לא רואה מי שאחד שלא מדבר, מי שאין לו זקן, מתגלח. הוא נמצא עם עיניים קדושות. הוא באמת היה איש קדוש מאוד, בנו אפרים הכהן. מה נגיד אנחנו, השם מרחם היום? הם, כל הטלוויזיות האלה, אפילו הקשרות, הכל הזה, העיניים איפה הולכים היום? צריך להיזהר, שימו לב, רבי אפרים הכהן, עליו השלום, מה עשה?
זה לא פשוט. אז זה היו תלמידי הבן איש חי. אז שימו לב, הבן איש חי עצמו מה היה. היה איש שרוח אלוהים הייתה בו. ואפילו גילוי אליהו היה לו. לא לזמן. כל הספרים שלו, אתה רואה שמה, לומדים את הספרים שלו, מקבלים מירת שמיים, מקבלים רוח הקודש בספרים. נכון שיש הרבה חסידות, הרבה מחלוקות, אבל ספרים שלו זה ספר, אבן שואבת לכל. אפילו מרן חם עובדיה, כל הדרשות התחילו מהספר בן איש חי. היה בית כנסת בשמעון הצדיק, שהיה בחור עוד. זה הדבר שאתה יכול לתת בהלכות ולהתעלות בו. אז אשרינו שזכינו שהדורות עוברים ברצף, היה לנו תמיד תלמידי חכמים, רבנים, צדיקים. אז נתפלל השם, שקדוש ברוך הוא יחוס עלינו וירחם עלינו, יחזיר אותנו בתשובה שלמה, ונזכה לדעת להתפלל ולבקש סליחה באמת, והקדוש ברוך הוא ירצה סליחתנו, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי, הגיע הרב, רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא ישראל.